שלום, אני נאור, אני קבלן איתום. לפני שנכנסתי למדרג, העבודה הייתה נראית אחרת לגמרי. היינו עובדים, היה לי עוד שתי פועלים. בסך הכל, קצב העבודה היה אולי בלחץ בתקופות הטובות 10 עבודות בחודש. ממש היה ממש ממש קשה להביא עבודה. לא היה לי בכלל לקוחות נצא לאוזן. שנתיים במדרג, 365 חוות דעת וציון 9.91. היום בעקבות מדרג יש לי לקוחות מפה לאוזן בכמויות, ממש אי אפשר להספיק את הכמות עבודה שנכנסת, המצב נראה שונה לגמרי, הכל בזכות מדרג.